אני מתכבדת להזמין את אמוץ עשהאל, עמית מחקר במכון הרטמן, פרשן הג'רוסלם פוסט, ומחבר רב המחר מצעד האיוולת היהודי, שלתת את הכותרת או לא לתת? מלחמת אחים, אזהרת מסע. בבקשה. כפי ששרה אסתר, הכל מסתבך. כבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג, נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, מוריי ורבותיי. מיד נגיע למלחמות האחים שלשמן התכנסנו, אבל לפני זה תרשו לי שנייה במלחמת אחים אחרת, מלחמת האחים האנגלית, שהציבה משני עבריה שני ידידי נפש, צמד גנרלים שעם פרוץ הקרבות החליפו מכתבים. אלוהים הגדול, כתב אחד לשני, אלוהים הגדול בוחן ליבי, יודע באיזו תחושת עצבות אני יוצא למשימה הזו, ובאיזו שנאה שלמה אני מתאב את המלחמה הזו. מלחמה ללא אויב. כך, כמי שכפאם שד, יצאו הגנרלים ויליאם וולר ורלף הופטון למלחמת האחים האנגלית. זה לא מה שקרה בין אמציה מלך יהודה ויואש מלך ישראל, שגם מהם נותרה בידינו התכתבות. לכאן נתראה פנים, התגרה אמציה במלך ישראל, או במילים שלנו כתב לו בוא נלחם. יואש השיב באותה זכיחות, ולאחר שהשווה את מלך יהודה לקוץ שלקה בשיגעון גדלות וחשב את עצמו לארז, הזהיר את אמציה, היכבד ושב בביתך ולמה תתגרה ברעה ונפלת אתה ויהודה עמך. אבל אמציה שש אלי מלחמת האחים, ובמלחמה עצמה אכן נחל את התבוסה שהבטיח לו מלך ישראל, עד כדי כך שצבא ישראל מוטט קטע מחומת ירושלים, פרץ למקדש, שדד את אוצרותיו, ואת אמציה עצמו לקח שבוי. הייתה זו רק אחת מתוך 12 מלחמות אחים אליהן יצאו אבותינו, פעם אחר פעם על פני כ-1200 שנה, 9 בתקופות התנ"ך ו3 בימי הבית השני, ממוצע של מלחמת אחים אחת בכל 4 דורות. ביחד, מלחמות האחים של אבותינו מהוות, לדעתי, עמוד תווך של העבר היהודי ותמרור אזהרה לגבי העתיד הישראלי. למלחמות האחים הישראליות היו סיבות שונות. את המלחמות התנ"כיות הניעה השבטיות. את המלחמות בימי בית שני הניעו מחלוקות פוליטיות. 2 מהן נסבו על היחס לרומא. אחת, המלחמה בין אלכסנדר ינאי לפרושים, נסבה בין השאר על יחסי המלך והרשות השופטת. מעבר לנסיבות המיידיות שלהן, מעל כל מלחמות האחים של אבותינו נשבה רוח אנרכיסטית. עוינות לשלטון בשר ודם באשר הוא, שמהדהדת לאורך הדורות ממשפט המלך של שמואל ועד נאומו המפורסם של אלעזר בן יאיר במצדה. יהיו סיבותיהן אשר יהיו, התוצאות של מלחמות האחים של אבותינו היו קטסטרופליות. התוצאה הראשונה הייתה שואה דמוגרפית. כשאשור פלשה, עוד ליקקו יהודה וישראל את פצעי המלחמה האחרונה ביניהם, מלחמת פקח ואחז, שאליה הגיעו יהודה וישראל מגובות כל אחת במעצמה זרה. היה זה מתוך אימת המלחמה ההיא שישעיהו כתב בבוז על שיכורי אפרים, וקילל את אחיו שארצם ועריה ברגליים תרמסנה. מאוחר יותר, אל מול כפרי ישראל החרבים וערי שומרון השוממים, הוא יוצף בגעגועים לאחיו שהאופק בלה. העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, ינחם אז ישעיהו את אנשי יהודה שיתהו לאן נעלמו המוני בית ישראל. אפרים לא יקנה את יהודה ויהודה לא יצור את אפרים, ינחם אותם ישעיהו, ברוח הגעגוע שיהיה חלק מהחוויה היהודית במשך אלפי שנים, הגעגוע לאחים נידחים, אחים שעבדו בגלל ההפקרות הפוליטית של מנהיגי עמם. אבל זה יהיה אחר כך. אחרי ששנאת האחים תעלה לעם ישראל באובדן 10 מתוך 12 שבטיו.
כעת הפולש מולו, פולש לישראל כמובן, מצא עם מפולג, וכך כשאשור פלשה לעבר הירדן, שבטי המערב לא יצאו לעזרת אחיהם שבמזרח, וכשאשור פלשה לשומרון, יהודה לא באה לעזרת ישראל, וכשבבל פלשה ליהודה, כבר לא היה מי שלא יבוא לעזרתה, כי שבטי הצפון מזמן נעלמו. כך חרבו ישראל ויהודה, כל אחת בתורה, לאחר שלא השכילו להתלכד, אפילו אל מול פולש. בנפרד מהמכה הדמוגרפית, מלחמות האחים הסבו מכה פוליטית עם אובדן הריבונות, וגם מכה גיאוגרפית, משום שהיהודים נהפכו לעם מפוזר ומפורד בין העמים, כפי שהיטיב להבחן את מצבם דווקא המן האגגי. אבל חמורה מכל הייתה המכה המנטלית. הטראומה של ההשפלה שהולידה חורבן, שהולידו מלחמות האחים, הטראומה שהולידה את הפטליזם של הגלות, הפטליזם שהוליד את הכחשת ההיסטוריה, את הטענה מפני חטאינו גלינו מארצנו, דהיינו, בגלל חטאים דתיים של העם, ולא בגלל ההפקרות הפוליטית של מנהיגיו. ההפקרות של מנהיגים שבזמן שרומא פלשה למזרח התיכון, שקעו במלחמת האחים של נסיכי החשמונאים, ובזמן שטיטוס דהר מקיסר אל ירושלים, ניהלו בין חומותיה את מלחמת המיליציות של יוחנן מגוש חלב, שמעון בר גיורא ואלעזר בן שמעון. מתוך כל אלו נולד שיתוק המוחין המדיני, שבגללו במשך כ-1900 שנה מנהיגים יהודים לא שאלו את מה שהרצל כן שאל לנוכח המצב היהודי. איך יוצאים מזה? התשובה של המפעל הציוני לשאלה הפשוטה הזו הייתה לא רק לקבץ את היהודים, ולא רק להקים מדינה, אלא גם ללכד את היהודים. שאחרת, העם היהודי אולי יחדל להיות מפוזר, ואולי יהיו לו ממשלה וצבא, אבל הוא עדיין יהיה מפורד, וגרוע מכך, אולי הוא ישוב למלחמות האחים של אבותיו. ואכן מנהיגי מדינת ישראל, בניגוד גמור למנהיגי ישראל הקדום, השכילו להתלכד פעם אחר פעם לנוכח משברים קיומיים. זה קרה ב-67 מול איום השמדה צבאית. זה קרה ב-84 מול איום של התמוטטות כלכלית. וזה קרה ב-2001 מול טרור המתאבדים. על כל האתגרים האלו התגברנו משום שבניגוד לאבותינו, שפנו פעם אחר פעם למלחמות האחים שבמורד הדרך הובילו להתאבדות הפוליטית של העם היהודי, אנחנו הישראלים בחרנו להתלכד. זה גם מה שעומד כעת על הפרק, ולכן גם אני, אדוני הנשיא, כמו רוב הציבור, מחזק את ידיך נוכח המאמץ שלך לפרק את הפצצה שמתקתקת כעת בחוצות ישראל, פצצת מלחמת האחים שמאיימת לחדש את מצעד האיוולת היהודי. תודה רבה. תודה לך אמוץ, ואני שמחה מאוד להזמין את ראש ישיבת שדרות, הרב דוד פנדל. בבקשה.